משפט הרדיפה של בנימין נתניהו הוא בלי ספק אחת מהדרמות המסעירות של העשור האחרון במדינת ישראל. הוא הותיר חותם בא להימחה על היום-יום הפוליטי של כולנו, אבל בסוף בסוף יש כאן סיפור לספר. ואחת הדרכים הטובות ביותר לספר סיפור מהסוג הזה, בזמן אמת, היא ללוות אותו באמצעות קולנוען דוקומנטרי שמלווה כל צעד, כל פריים, שואל את השאלות ומתעד את התשובות בזמן אמת. לא רק בבית המשפט, גם מחוץ עליהן. ומי שלקח על עצמו את המשימה החשובה הזו, זה היוצר גילי גולדשמיט. שלום גילי. גילי, אני רוצה להתרחב מעט מהסרט הזה ומהסיפור הזה, ולדבר מעט עליך כיוצר ימני, לאומי, ציוני, דתי, שנמצא במאבק מתמיד מול הממסד שאמור לחלק את כספי הציבור ליוצרים קולנוענים. אתה הצלחת מדי פעם במאבק הזה, עוד מעט נדבר גם על התקצוב של הסרט המשפט, אבל איך זה נראה? האם זה נכון לומר שיוצר שמגיע מנקודת מבט לאומית צפוי לו מאבק מר יותר מול הקרנות עד להשגת התקציב המיוחל? אני לא יכול לומר את זה מהניסיון האישי והפרטי שלי. אני לא חשתי קודם כל, אתה הגדרת אותי בתור יוצר ימני חד משמעי, אני עוד מתלבט לגבי הגדרה שלי לעצמי, ואני לא נתקלתי בתופעה הזו באופן אישי, שאני מגיש פרויקט ומסיבות, אני מרגיש שהוא נדחה מסיבות אידיאולוגיות, ממש, זה לא החוויה שלי, אני לא יכול לומר שלא שמעתי את זה מסביב, אצל חברים אחרים, או לגבי אופציות להקרנה, או לגבי התקבלויות לפסטיבלים מסוימים, וכל מיני דברים כאלה. אז בהחלט יש פה, אני אומר לנו כסוג של קבוצה של יוצרים שבאים מצד מסוים, יש לפעמים תחושה אני אגדיר את זה ככה, שהמערכות באיזשהו אופן יש בהם הרבה אנשים שלא חושבים כמונו. אני חושב שההתקלות בדרך כלל תהיה כשמביאים נושאים נפיצים לדיון, שם יכולה להיות איזושהי עמדה. אני זוכר סיפור על, שמעתי אותו מאותו יוצר, על ניסיון להביא איזשהו סרט עלילתי, שהוא בסופו של דבר מביע שם דעות ימניות, וכל מיני צורות ניסו לטעון שזה לא מתאים, ושזה לא נכון, ופה ושם, ובסופו של דבר עמד בבסיס איזושהי תפיסת עולם. זה ברור שזה קיים, זה ברור שיש ניסיונות להתמודד עם הדבר הזה, כל ההגשות בשנים האחרונות, ורוב הקרנות הן אנונימיות לחלוטין, ואתה נמדד בסופו של דבר על האיכות של ההצעה, אבל יש לנו דרך, תראה, אני ההטייה הרבה פעמים היא נטועה מאוד מאוד עמוק אצל הלקטור שקורא או אצל המנהל שצריך לקבל החלטות, והרבה פעמים זה באמת מתוך תחושה שזה לא מספיק טוב. עכשיו, הניתוח של מה זה הלא מספיק טוב הזה, יכולה להיות שם הטייה אידיאולוגית שקיימת עמוק בפנים, אבל אני חושב, אני אף פעם לא ראיתי את זה כאתגר שלי, או את האתגר שלי כלעבור את המשוכה הזו. האתגר שלי, אז אני רוצה לשאול, לחשוב הרעיון טוב לסרט. מנקודת המבט שלך, האידיאולוגית, תהיה אשר תהיה, ולא נגדיר אותה, האם כשאתה מסתכל על בתור יוצר שמעורה בתעשייה, וצופה גם בסרטים שאדם מהיישוב לא בהכרח צופה בהם, או צופה ביותר סרטים, האם אתה מרגיש שהיבול שקרנות הקולנוע הישראליות מציעות לצופה הישראלי באמצעות כספי הציבור, הוא יבול שבאמת משקף את מגוון הדעות ומנעד הדעות כפי שהוא בחברה הכללית? ואין שום ספק שלא. זה ברור שהתוצרים שם הם שונים לחלוטין מהמפה הפוליטית הישראלית. אבל לא ברור שאפשר להאשים רק את הקרנות ואת הגופים הציבוריים וזה. אין לי ספק, אני לא יודע אם נעשתה בדיקה, נדמה לי שהיה איזשהו מחקר על זה, שעל כל הרמה של הצעות שאתה תבדוק שם, אתה תראה גם אני לא יודע אם זה בדיוק באותה פרופורציה, כמות של הצעות, כאלה יוצרים שמגישים בקשה לתמיכה בסרט שלהם. ואם כבר בשלב הבקשה מגישים הרבה יותר הצעות שהן באות מאותו צד פוליטי, אוקיי? או מאותו מיליה, או מאותו סוג של עולם, אז גם בשורה, גם אחרי זה כשיסננו את כל הצעות, יש שם בסופו של דבר רוב לאותו סוג של הצעות. כי בסופו של דבר, כשאתה מסתכל מי הם רוב יוצרי הקולנוע בארץ היום, וזה באמת לא נעשה משום, ככה אנשים גדלו וזה מה שהם בחרו לעשות. אז אני חייב לשאול, גילי, אנחנו מה?
קרוב ל-40 שנה אחרי הקמת מעלה, קרוב לנראה לי 13 או 14 שנה אחרי הקמת בית הספר לקולנוע תורת חיים, שני מוסדות שנפתחו על מנת להכשיר קולנוענים בעלי השקפת עולם לאומית יותר, דתית יותר, ציונית יותר. אני מסתכל, אני עצמי מכיר, משתדל לצפות על כל הפיצ'רים בעשורים האחרונים, אין אפילו אחד שאפשר לומר שהוא באמת מבטא את סדר היום של תורת חיים בוודאי שלו, ולגבי מעלה, בוא נגיד, גוון מאוד מסוים ופרוגרסיבי בתוך העולם הדתי, בתוך הספקטרום הדתי, כן קיבל ביטוי. אז אתה אומר, יוצרים לא מספיק מגישים סרטים ציוניים, אבל יש מוסדות שנועדו להכשיר אותם. איפה הבוגרים של שני המוסדות הללו? עוד אין, לדעתי, מספיק. מעלה נוסד ב-1988. תשמע, הכל טוב ויפה, תלך ותראה כמה הצעות מוגשות. זה מאוד, נתון שיחסית לא קשה לבדוק אותו, אוקיי? כן. Okay. עכשיו, אז אני לא, הטענה, יש פה כל מיני טענות. אני גם מסתכל על המסלול שאני עשיתי, המסלול המקצועי שאני עשיתי. אני לא הייתי מסור בכל ה-30 שנה האלה שאני עובד להגשות ולכתיבה. אני הייתי צריך גם להתפרנס, ונתפרנסתי מהתחום הזה, ועשיתי הרבה סרטי הדרכה והרבה סרטי תדמית. ויש אנשים שבוחרים במסלול אחר, ובמסלול הזה כל מה שהם עושים הם סרטים או דוקומנטריים או עלילתיים, וגם אם הם מתפרנסים לפעמים בקושי מהדבר הזה, זה המסלול שהם בחרו בו. אז זה באמת, יש, להגיד שיש בוגר של בית ספר לקולנוע זה עוד לא מספיק. השאלה מה הוא עושה אותו בוגר, אוקיי? האם הוא כל היום? באמת, זה מסלול מאוד מתסכל, כל הגשה שלך יש, שמתקבלת או מצליחה או עוברת איזשהו שלב, יש כמה הגשות שלא עוברות. וזה דורש התמסרות מאוד מאוד גדולה, שאני לא חושב עוד שיש לנו, אני מדבר פה שוב, בציבור, כזה משהו רחב, מספיק אנשים שהם מסורים לדבר הזה. יש הרבה מאוד אנשים מאוד מאוד מוכשרים בתחום הזה, שעושים עשייה מאוד משמעותית, הזכרת את תורת חיים, אמנם... אז יש שם, בקיצור, יש בוגרים ויש עוד עשייה, אבל זה תהליך שלוקח זמן, ואני מאמין שהוא הולך וגובר כל סרט וכל קול, שהוא מצליח להגיע ולהביע דברים משמעותיים שפחות נראו על המסך, מעודד את היוצר הבא לבוא ולהגיד, וואלה, כמה אני אדבר. אוקיי, גילי גולדשמיט, אנחנו נסיים... נסיים כמובן בהמלצה החמה על הסרט שלך, המשפט, הסרט זמין לצפייה בוואלה ויהודי, אני צודק? וואלה ויהודי, ויש ערוץ יוטיוב שנפתח והוא יהודי לעניין הזה. בשני המקומות okay, האלה אז... אפשר לצפות בסרט. המשפט גילי גולדשמיט, מידע מרוכז, ערוז היטב, מאוד מאוד מנומק, הייתי רוצה לומר בלתי תלוי, אבל הוא תלוי וטוב שכך. על משפט נתניהו, מספר את הסיפור למי שלא בקיא בפרטים ולא עקב אחרי, כל הפרטים לאורך כל הזמן. ממש צפיית חובה, גילי גולדשמיט יוצר הסרט המשפט. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, תודה. יום טוב. ואתם, צופות וצופים יקרים, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים בעמוד היוטיוב של ערוץ טוב וגם בפייסבוק ובאתר האינטרנט, אז עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.